היי חברים, אז היום פגשתי, איך קוראים לך? שכחתי. שלב אחי. אז בואו נעשה סרטון ביחד, ויאללה בואו נתחיל. גם אני אחי, גם אני אעשה. בואו נתחיל, בואו נלך. בואו כולם אחריי. קצת אין לי אינטרנט. אני מוחמד אלוהים, אתם לא תיגעו לי בבום. יאללה, גמאים? אני לא קופץ גבוה. יש לי... כן, גם אני לא יכול לקפוץ גבוה. תסתכל, אני... יואו, אני לא מצליח, רגע, חכה לי. זה מלכודת. יש לי קצת... מה אתם עושים? רגע, לא לסגור. אומייגאד, לקח לי... לא, זה פה. יואו אחי, נסגר. לא, זה פה, זה פה. מה? לאן? רגע, לאן הבאת אותנו? נתקעת. שלום? נתקעת. הנה חזרתי. רגע, רצית לפה? זה לא הסכם כבר. אני פשוט לא... אני גם לא רציתי סקייפ פארק. השבנתי נכון. רגע. יואו. אין לי כרטיס, נאבד לי הכרטיס שלי. למה זה סגור? תפתח. חכה אחי, לגי. גם לי היה לגי. דבר ראשון אני לוקח את זה. הכי חשוב. מנורה. דבר ראשון. לא, הכי חשוב. להרוג. אני מוריד את הפנים. רגע, אני בא. נו, למה זה נפתר? חבר'ה, אין לי. בוא. שק, אסור להיכנס למים. רגע, זה לא עובד. בגלל שתגידי ואין לך פנס לאחת שלי. גבר כחת שלי. זומבי, שיט, זומבי. היה פה זומבי. זה גם בו. הרגתי אותו. מה יקרה אם אני עכשיו? יש שם מפלצת. לא? זה סתם מנורה. בוא אחרי האור. אני יודע איך פותח את זה. שלום, אתה יכול להיפתח? לא יודע. אני יודע מה פותח את זה, בואו איתי. אני אדליק את האור. טוב, בואו איתי. רגע. חכו, נתקע לי. רגע. תחכה במקום. חזר לי. הוא מגיע משם. אני ארוג אותם. רגע, איפה אתם? נעלמתם. איפה אתה? הנה, אנחנו כאן. בואו. רוצו. איפה ההתחלה? זומבי! ברח! אני לא רוצה ביטחון. תהרוג את כל מי שבא. בואי המוכר, מי אתה חושב שאתה יכול להתעסק עם מייקל ג'קסון? בוא, אני הכי חזק פה בעולם. איפה המוכר הזה? בוא, אני גומר אותך פה. צח, פה נראינו. למה סגרתם? לא, בטעות. אוקיי. מה זה היה? דפקתי את היד. אוקיי. מי רוצה נגדי? בוא. הרגנו. שיט. אני כל כך הרבה נקודות חיים. תסגרו אחריכם. אוקיי. זה התקלקל לי. לא, זה התקלקל. לא, שיט. לא, אני הפכתי לסקלטון. אני בלתי נראה. אתה חבר שלי?
אתה חבר... אני אני סקלטון. גם אני סקלטון. הרגו אותי. בוא. איך אני יוצא מזה? למה אני לבד? לא, אנחנו פה לידך. לא, אנחנו סקלטונים. אי אפשר לראות אותנו. אני מאחוריך. גם אני. אל תדאג. אני מאחוריך. אנחנו איתך. אנחנו באים אחריך. אני אגיד לך איפה יש מפלצת. לבקר חבר שלו. איפה אתה? האדון שלו, כוח. אני בלתי נראה. אוקיי. אני אגיד לך איפה יש... אני מאחוריך. לא פה. אוקיי, בוא. בוא. וואי, חבר'ה, לא דיברתי איתכם. לא, בוא. רגע. בוא הנה. בוא לשער הזה. לא זה, הצד שני, פה. לא, פה, השער שפתוח. אני בתוך. אוקיי. אנחנו רואים טוב. היי, פה נהרגתי. אנחנו הולכים, חברים. אני זוכר גדול מאחור. חברים, אתם יכולים לבוא אליי? אני פה מאחוריך. אני סקלטון, אי אפשר לראות אותו. איפה אתם? רגע, איפה אתה, חבר? אני כאן, אני ממך. הנה. כנס בשער, חכה, יש לך... איזה מספר אתה פה? אתם אחריי? כן, אנחנו סקלטונים, אי אפשר לראות אותנו. הנה, מצאתי את הדרך. בוא למקלחת, בוא, איפה אתה? הנה אתה. בוא כדאי שנלך. רגע, אני קונה משהו. הנה, תודה. סטופ, זה לא עבד. רגע. חבר, עשו לו מעלית. אח שלו כנס. לוז, אני צריך להחזיר. רגע. אני רק... לא, אתה צריך להרים את הידיים אחרי למעלה. רגע, חכו. לא! בוא לפה פתחתי. רגע, אני בא. אני בדרך. זה אתה החבר שהיה לי? הנה אני. אני איתך. פתחתי. כנסו כולם למעלית. יאללה, בוא. למעלית בואו. אתם צריכות כאלה. לבקר חבר שלו. מה כבר? בוא נדבר. אל תגבי. אדם, אתה יכול לעשות תיגר? ביי. בסדר, חבר'ה. יואו, הגענו ל... אני אעשה לך. יש, תסתכל איך עושים. נתקעת. צ'יט, אחי, זה חזר לי. די, נראה לי אני חייב בואו לשים. נעשה סגיר, בואו נעלה למקום שעושים סגיר. מה זה סגיר? נו, בוא. יש כאן בית, מה אתם יחד? חבר'ה, בואו לסגיר, זה סרטון. שם פה יד, עושרת אישית. בוא. רגע. אני צריך... בואו. יואו. כאן סוגרים? יש לי באגים. חבר'ה, חבר'ה, ביי. אנחנו חושבים שזה... גם אני ביי. נו, ביי כבר. רגע, ביי. יאללה, אחי.